בתורה שאסור לאכול דם. לימדו אותנו חכמים שכבד הוא איבר שכולו מלא בדם, אז איך אפשר לאכול אותו? קבעו חכמים כמה תנאים שכשנעשה אותם נוכל לאכול את הכבד. השלב הראשון הוא צליית הכבד. איך צולים כבד? אז כדי לצלות את הכבד צריך להכין אותו. לוקחים את הכבד וחותכים בו חתך. כבד עוף מספיק חתך אחד, וכבד בקר צריך כמה חתכים, שתי וערב, כמה חתכים, על מנת שאדם יוכל לצאת דרכם. בשלב השני, אנחנו נסדר את הכבד על גבי רשת, ואת הרשת הזאת נכניס לאש. רגע, רגע, לפני שנשים אותה על האש, צריך לפזר מעל הכבד מלח גס. מטרת המלח הגס היא לעזור לדם להשתחרר מתוך החריצים של הכבד. שים מעט מלח, לא יותר מדי, בסופו של דבר זה לא תבלין, ונכסה ברשת נוספת. את הרשת הזו נכניס את צליה על אש חיה. בהצלחה.